שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד נסכם את כל ענייני היום, אבל קודם זה. הבוקר, במהלך השידורים ממשפטו של נתניהו, החליט ברוך קרא, הבריון שאינו מודע לבריוניותו, לסתום לדוקטור אבישי בן חיים את הפה. תראו את הדורסנות. אני רוצה להגיד משהו שלא נעים לי להגיד, כקולגה, ואני משתדל להיות תדין. הדברים שאתה אומר עכשיו זה לא דעה, זה שקר. אוקיי, זה ממש קטע קצר מתוך כמעט שתי דקות שהוא ככה לא נותן לו לדבר, ולמה ברוך קרא החליט להתנפל על הקולגה שלו, להאשים אותו בשקר ולא לאפשר לו לדבר? מפני שאבישי בן חיים העז לומר ש, ואני אגיד את זה במילים שלי, האליטה תפרה תיק לראש הממשלה. אגב, כשאולמרט אומר שתפרו לו תיק, הוא הופך להיות פרשן מבוקש באולפנים. מה שנקרא, הצבועים שאינם מודעים לצביעותם. האמת שדי התרגלנו לסצנה, היא קבועה, באולפנים יושבים חמישה פרשני שמאל וסותמים לאיש הימין היחיד את הפה, בצורה כוחנית ורדודה. אבל יש לי רק תהייה אחת, כשפרשן משפטי, כמו שטרח לציין על עצמו שוב ושוב, קרא, אף פעם לא מבקר את תחום הסיקור שלו, מערכת המשפט, בכל מה שקשור לחקירות נתניהו. האם אפשר גם לומר שהוא שופר שאינו מודע לשופריותו? ועכשיו, לשאר חדשות היום. הבוקר, כאמור, התקיים דיון בכתב האישום נגד ראש הממשלה. עם הגיעו לבית המשפט המחוזי, אמר נתניהו שהוא כופר בכתב האישום נגדו, ואישר בקולו את המסמך שהוגש על ידי ההגנה. גם שאר הנאשמים בתיקי האלפים, הזוג אלוביץ' ונוני מוזס, כפרו בעובדות בכתב האישום, אחרי שהשופטים לא קיבלו תשובות שהניחו את דעתם בעניין האישור לחקירה. אישור כתוב שהיה אמור לתת מנדלבליט ולא נתן. התובעת ליאת בן ארי אמרה שהיא מסכימה שכתב האישום לא כתוב בצורה מיטבית. במהלך הדיון ביקשו פרקליטיו של ראש הממשלה לקיים את השלב הבא במשפט, שלב ההוכחות, בעוד כשלושה חודשים. לאחר דין ודברים עם השופטים והתביעה, הדיון הסתיים ללא החלטה על תחילת שלב ההוכחות. ראש הממשלה התייחס מאוחר יותר להופעתו הבוקר בבית המשפט ותקף את מערכת המשפט. אני חושב שכולם יודעים שהתיקים נגדיים תפורים, אבל היום מתברר שהם אפילו לא תפורים עד הסוף, כי הרבה דברים חסרים שם, אפילו מבחינת התביעה, ולכן לא נראה לי שימהרו לשלב לשלב ההוכחות לפני הבחירות. בכל מקרה זה יתפס, גם אם זה לא הכוונה, זה יתפס כהתערבות בוטה בבחירות. ואם יהיה דבר כזה, אז אני אומר לך, אנחנו ננצח בגדול. אבל כיוון שאנחנו הולכים לנצח בלאו הכי, אנחנו לא צריכים לנצח כך, לא צריך את זה. אני צריך לנהוג לפי מה שהשכל הישר אומר, ואני מניח שכך יעשה גם. בעניין הבא, הממשלה ממשיכה לזגזג. מערכת החינוך בישראל תישאר סגורה מחר, וגם אחרותיים קבינט הקורונה אישר במשאל טלפוני את ההחלטה. לשרים נמסר שלא ניתן להשיג עדיין חסינות עדר, משום שאי אפשר לחסן ילדים מתחת לגיל 16, שהם 30% מהאוכלוסייה. הקבינט יתכנס לישיבה נוספת, מחר בשעה 6 בערב, וההורים המותשים יאלצו להמשיך ולהמתין. 43 ימים לבחירות, הערב פרסמנו כאן בסיפור המרכזי סקר מנדטים לקראת הבחירות המתקרבות. מהסקר עולה שהליכוד שומרת על כוחה עם 31 מנדטים, יש עתיד עם 18 מנדטים, ותקווה חדשה של גדעון סער צונחת ל-11 מנדטים. בהמשך נרחיב עוד עם כתבנו הלל ביטון רוזן, שמה לחכות. לעניין הבא, ההפקרות בנגב, בתיעוד שהגיע לידי ערוץ 20, נראים בדואים שגונבים ציוד מבסיס צאלים בנגב. לאחר שהם נתפסו, הם השליחו רימון, ובנס לא היו נפגעים מחיילנו. מדובר צהל נמסר שלוחמי גבעתי שהיו במטווח הבחינו ברכב חשוד, ביצעו מערב ובפעולה מהירה וחדה עצרו שלושה חשודים. עוד נמסר שצהל עושה מאמצים רבים למניעת תופעת הגנבות. עד מתי, מה שנקרא? לעניין הבא, אם אתם גם אלה שכבר מאוד מתגעגעים לחוץ לארץ, יש תקווה. ישראל ויוון הודיעו היום על הכרה הדדית בתעודת מתחסן לצורך תיירות. לפי ההסכם, בעלי תעודת מתחסן יוכלו להגיע לבקר
במדינות מבלי שידרשו לבידוד או לבדיקת קורונה. יוון היא המדינה הראשונה שישראל סיכמה איתה על הכרה הדדית. בתעודה שכזו ראש הממשלה אמר שברגע שנסיר מגבלות הטיסה נוכל לטוס ליוון ללא כל בעיה. לעניין הבא, הערב נפטר האיש היקר שלמה הלל שכיהן כיושב ראש הכנסת ה-11. הלל כיהן כחבר כנסת שנים רבות, הוא היה שר המשטרה ושרת כשגריר בכמה מדינות באפריקה. ב-1984 נבחר ליושב ראש הכנסת וכיהן בתפקיד עד 1988. בשנת היובל למדינת ישראל זכה שלמה הלל בפרס ישראל על תרומתו המיוחדת לחברה ולמדינה. יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יריב לוין, מסר הערב שישראל נפרדת היום אחד מהאצילים שבמנהיגיה, איש ציבור מסור שפעל רבות למען תקומת המדינה ובניינה. מנהיגותו מעוררת ההשראה של שלמה הלל תחסר לנו מאוד, כך יריב לוין. בהחלט אדם שהפסדנו, יהי זכרו ברוך. תחזית מזג האוויר, הלילה מעונן חלקית, מחר ימשיך להיות חם מהרגיל לעונה, ועד כאן המבזק שלנו. ועכשיו נאמר לילה טוב להלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי. שלום שרה, לילה שלום, טוב. שלום, לילה טוב. אולי נראה טעימה קטנה מהסקר שהצגנו היום בסיפור המרכזי, ואז נדבר על זה. הנה. עוד רגע. טוב, אז אנחנו נתחיל קודם עם העניין הכי בולט. מוכן? בוא נראה את זה. סקר ערוץ 20. אילו הבחירות לכנסת היו מתקיימות היום, לאיזו מפלגה הייתם מצביעים? במקום הראשון הליכוד עם 31 מנדטים, במקום השני יש עתיד עם 18, תקווה חדשה בראשות גדעון סער מקבלת 11 מנדטים, ימינה והרשימה המשותפת מקבלות 10 מנדטים כל אחת, ש"ס עם 8, יהדות התורה עם 7 מנדטים, ישראל ביתנו והעבודה עם 6 מנדטים כל אחת, כחול לבן עם 5 בלבד, מרץ והציונות הדתית מקבלות 4 מנדטים כל אחת. לא עברו את אחוז החסימה, הכלכלית החדשה בראשות ירון זליחה עם 1.6% מהקולות. רם של מנסור אבס עם 1.3%. אוקיי, מה אתה למד מהסקר הזה? מהם הדברים שבעיקר מעניינים אותך? כן, אז קודם כל הגוש שכן הציר בתמיכה בנתניהו על פי הסקר הזה מקבל 50 מנדטים. ואם נוסיף על פי הערכות פוליטיות שאני אישית לא ערב להם, שבנט כן אחרי הבחירות יחזור לגוש הימין הוותיק, אז אנחנו רואים כאן שוויון. 60 מנדטים למפלגות שומרות רק לא נתניהו בשום אופן, ו-60 מנדטים למי שלא או תומכו בנימין נתניהו באופן גלוש, זה החרדים והציונות הדתית, ובנט שאולי עשוי לחזור לאותו גוש ימין, זה הדבר הראשון. בוא נסתכל רגע על הגוש שממול במידה ובנט אכן חובר לגוש של מנדטים, רק לא ביבי. אבל חשוב לציין שבתוך הגוש הזה יש לנו 10 מנדטים לרשימה הערבית המשותפת, וארבעה מנדטים למרץ, שאני חושב שלאף מפלגה שם אין בעיה עם מרץ, יש אולי בעיה רק עם הרשימה הערבית המשותפת. ובלי הרשימה הערבית? 60-60. 60-60. אבל אם אנחנו... מה שנקרא, עיקונו כן. לבחירות החמישיות. אם הרשימה הערבית המשותפת הופכת להיות בגוש של נתניהו, אבל מבלי לתמוך בו. אבל אחד הנתונים המעניינים ביותר... מאיפה הבאת את זה? כי למעשה הם לא יכולים להיות חלק מהגוש שמקים ממשלה. יש 10 מנדטים לרשימה המשותפת, הגוש כרגע שאומר רק לא נתניהו ביחד עם בנט מונה 70, בלי הרשימה המשותפת זה 60-60. כן, אוקיי, אז יכול להיות שדווקא הגוש, כמובן, שאומר רק לא נתניהו, יישען עליהם. לא, כן, לא אבל, נתניהו. אבל בשביל שאותו גוש יישען עליהם, זה אומר שנפתלי בנט על כלל רשימת ימינה, שיש שם אנשים שמאוד אוהבים את עם וארץ ישראל, אנשי ימין מובהקים. כן. ביחד עם אביגדור ליברמן וגדעון סער, זה ללא ספק אנשי ימין אידיאולוגי, כולם צריכים בעצם להסכים לזה. אני לא רואה את ההיתכנות שהדבר הזה קורה, אבל זה באמת אומר שמערכת הבחירות פתוחה, ובאמת הרבה דברים יכולים לקרות ב-42 יום okay. שעדיין נותרו. בוא נדבר על סטאר ובנט, שתי רשימות שמתכווצות ככל שעוברים הימים. כן, ויאיר לפיד מתחזק, זאת הערכה שאנחנו כן ככה כבר מדברים עליה לא מעט. אני אפשר רק משפט על הסקר, כי זה לא פורסם הערב בסיפור המרכזי, אם אינני טועה.
זה כמה אחוז בכל מפלגה בטוחים שיצאו להצביע. אחד הנתונים, כן פורסם, אבל תגיד. אחד הנתונים המפתיעים ביותר, 53 אחוזים במפלגת הליכוד, שהיא כרגע המפלגה עם מספר המנדטים הגבוה ביותר, גם בכנסת הנוכחית וגם על פי כל סקר. זה אומר שכמחצית כמעט מהאנשים שאמרו שהם הולכים להצביע ליכוד, לא בטוחים שהם יצאו להצביע. כלומר, אלה קולות שיחסית הם הרבה פחות בטוחים. שהם יצאו להצביע. ודווקא במפלגות החרדיות יותר בטוחים, את זה אנחנו יודעים. אבל דווקא השמאל. בדיוק, במפלגות השמאל, כמו מרץ ועבודה, אומרים אנחנו... ברשימת הציונות הדתית, שרה, 31 אחוזים בלבד. זה אולי הנתון כמעט הכי נמוך בסקר. וכמובן גם במגזר הערבי אנחנו רואים שם אחוזים באזור ה-48-50. הדבר הזה בסופו של דבר מעיד לאן מערכת הבחירות תלך. השמאלי ביותר זה מפלגת רם בראשות מנסור עבאס. אנחנו בסופו של דבר למדים שמערכת הבחירות הנוכחית פתוחה, ומה שיקרה בעיקר סביב נגיף הקורונה עד יום הבוחר, עשוי מאוד להשפיע על איך מערכת טוב, אז אולי יהיה לנו עוד דקה לדבר על הקורונה, אבל לפני כן עוד נתון שככה אנחנו רואים שומר על עצמו, זה שכחול לבן עוברים את אחוז החסימה אך בקושי. לאן אתה חושב שזה ילך? הם יגדלו או רק פשוט יהיו מתחת לאחוז החסימה? אז יש שלוש מפלגות כרגע שמתנדדות סביב אחוז החסימה, שזה הציונות הדתית, כחול לבן ומרץ. לא מן הנמנע שבסופו של דבר אחת מהן לא תעבור את אחוז החסימה. רע"מ וגם הכלכלית של ירון זליכה נמצאות רחוק מאחוז החסימה. אני לא רואה את רע"מ פורשת, אבל כנראה שפרופסור ירון זליכה בסופו של יום לא התמודד בבחירות. אוקיי, אז עכשיו ממש אם אתה יכול במשפט, מה קורה מבחינת הסגר חזרה ללימודים, למה לא מצליחים להגיע להחלטות? מהסיבה ההגיונית שהתחלואה גבוהה, מקדם ההדבקה מעל אחת, ומהסיבה השנייה שיש פשוט כאוס בתוך ממשלת ישראל, שלא מצליחים להחליט על המתווה. כרגע ההחלטה היא לדחות לפחות ב-48 שעות את פתיחת מערכת החינוך. איי, אנחנו צריכים שנינו לבוא לשם ולעשות שם סדר. אתה בא איתי? את ראש הממשלה ואני החליפי. מה שאתה רוצה, אני לא אהיה פה עם אגו, אבל לא, זה צריך... טיפה ניהול של הדבר הזה, איך אפשר להחזיק הורים ככה? טיפה אחריות, אני חושב שזאת מילת המפתח. תודה רבה, הלל ביטון רוזן. אנחנו עכשיו לפרסומות, מיד חוזרים. עכשיו נאמר לילה טוב לשניים, דורון כהן, עורך מעריב, לילה טוב לך. לילה טוב. ולילה טוב להודיה קריש חזוני, הכתבת המדינית של מקור ראשון. לילה טוב. בואו נדבר רגע על משפט נתניהו, ובעיקר מעניינת אותי ההשלכה הפוליטית לדעתכם על הבחירות. אנחנו בתקופה של קורונה, זה דבר שתופס את רוב התודעה של אזרחי מדינת ישראל. האם ואיך משפט נתניהו עומד להשליך על הבחירות? עוד דיין, נתחיל איתך. אז קודם כל, אני לא פרשנית משפטית, חכיתי כל היום להגיד את המשפט הזה, אני נראה לי ראוי להזכיר, כי יש משהו שהיום הזכיר 80 פעם שהוא... מי הפרשן המשפטי? כן, אז אני לא. אבל אני חושבת ש... כבר שמותר לומר את זה, בערוץ 20, פוליטית יכול להיות שזה לא היה הדבר הכי גרוע לנתניהו היום. זו תמונה מאוד מאוד קשה לראות את ראש הממשלה עומד על דוכן הנשמים, באולם בית משפט, זו תמונה לא קלה לעיכול, אני חושבת לכל אזרחי המדינה. אבל בסוף יש כבר איזשהו פקפוק ציבורי די עמוק בתיקים האלה. יש איזשהו מין חשד ציבורי כזה שמשהו שם ככה מאוד נטפל לקטנות ושחיפשו אותו ושיורדים פה לקוצה של יוד עודיית מתנסחת כל כך בעדינות, תשמעי, אם הוא היה עכשיו מקבל איזה מאסר לכל החיים, זה רק היה מחזק אותו בבחירות לדעתי, כלומר, ככל אשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. בוא נגיד שאני חושבת שבסוף הפוליטית היום התמונה הזאת, הרבה אנשים הלב שלהם מתכווץ לראות אותה, ויכול להיות שהפוליטית זה לא הדבר שהכי מזיק. דורון. תראה, אם נסתכל בפרופורציה של 5-6 שנים מבחירות 215, ב-2015, אין ספק שהעניין המשפטי פגע בנתניהו, כי ב-2015 הניצחון שלו היה די מוחץ, ועכשיו הוא כזה בטייקו. אבל ברמת המיקרו של השנתיים האחרונות, המשפט לא פוגע בו, או ההפך, הוא מחזק אותו אצל אנשים שלא היו מצביעים לו אם
המשפט. מה זו? למשל, אם ניקח אנשי ימין שיש להם טענות לנתניהו בכל מיני דברים, ברגע שהם רואים את המשפט והם חשים שנעשה לו עוול, הם מתקפצים סביבו, ולכן הוא שומר על קולו ושוטה את הקולות של מפלגות הימין. כן. כך היה בבחירות האחרונות, וכך כנראה גם יהיה הפעם. מי שעוד מאוד מסייעים לו במגמה הזאת, אלה ערוצי התקשורת 12 ו-13, בואו נראה ציוץ של ערוץ 13 היום, איזה סוג של הומור שכזה, אנחנו יכולים לראות את זה, הנה, על ספסל הנאשמים, נתניהו כפר באישומים נגדו ועזב את האולם. אמורים לכתוב פה חככה או משהו כזה. תראו את אברמוביץ' היום כתב ב-N12, כאילו הוא כותב איזשהו נאום עבור גנץ, והוא ממליץ לגנץ לסיים את דבריו כך, ביבי זו מלחמת יום כיפור, ואתה גולדה מאיר, גולדה חשבה לשלוח יד בנפשה, אתה שולח יד בנפשה של מדינת ישראל, מה הוא מרמז, אולי שישלח יד בנפשו, מה אתם אומרים, הודיה? דווקא על הציוד של 13, את אומרת, אפשר ככה לבנות פה איזה טילי טילים, אבל אני חושבת שמדובר מן הסתם בטעות אנוש, שאולי יותר מידע באמת על קצת בעתיות בהבנת, באוריינות של... את חושבת? את לא חושבת שזה מישהו חמד לעצור? אני לא חושבת שהשיבוש פה בין א' ל-ע' היה, סליחה, אולי אני מאוד תמימה, כן, אבל היה מכוון. אבל אין ספק שיש פה איזשהו שמחה לעד, עוד שם אנחנו רואים מול קיבוץ הלב הציבורי שהזכרנו, ומול מה שבאמת דורון פה הזכיר כאיזושהי תחושה שעושים עוול לאיש, אז יש מן הצד השני מישהו ככה קצת שמח לעד ו... התמונות האלה באות לו בהחלט בטוב. העניין של אברמוביץ', זאת אומרת, גם הטענות הספציפיות שלו, שהוא ככה גם מנחת מנדלבליט, לכאורה, לא הגשת את הדיקים הנכונים, למה לא התמקדת בצוללות, למה לא התמקדת בקורונה, רק מראה פה כאילו את הערבוב ומת הנושא המשפטי, כי אם לכאורה זה אמור להיות תהליך משפטי נקי וישר דרך, אז יש לנו פה ככה בעיה. כן, דורון רוצה להתייחס לזה, או שכבר נתייחס למה שהיה בפרשנות על השידורים? אני יכול להגיד רק משפט אחד, שאני חושב שהטרגדיה הגדולה היא, שאם ניקח את המאמרים נגד רבין, בעלונים הכי קיצוניים, הם בדיוק, אם תחליף את המילה נתניהו היום, במילה רבין, את תראי שהעיתונות המיינסטרים של ישראל היום מיישרת קו עם העיתונות, עם העלונים האזויים שהיו בתקופת אוסלו ורבין. אני חושב שהאסון הגדול שקרה להם, שהם הפכו להיות האנשים שהם הכי מתאהבים והכי שונאים. פשוט אי אפשר להסביר את זה, תראי, ברור שצריך לבקר את ראש הממשלה, אפילו בצורה נוקבת, אבל האובססיה הזאת, אי אפשר להסביר אותה, פשוט אין לי שום הסבר. אז בוא נראה, דיברתי על זה בתחילת התוכנית, אבל אולי למי שהחמיץ וגם לכם, היום בחדשות 13 היה שידור מיוחד, אבישי בן חיים אמר שבעצם האליטה הצליחה להביא את נציג ישראל השנייה לדין, תיאוריה שאבישי בן חיים מקדם כבר הרבה זמן, ואז ברוך קרא פשוט לא נתן לו לדבר, נראה ממש כמה שניות. ישראל בעולם במאה ה-21 זה ראש ממשלה שלשעבר בהרבה 25 שנה הפכו אותו ליד מספר אחת של משטרת ישראל. רגע, לא, אני רוצה להגיד ככה, אני לא נעים לי, אני רוצה להגיד משהו. אמרת, אני רוצה להגיד משהו שלא נעים לי להגיד, כקולגה ואני משתדל להיות תדין. הדברים שאתה אומר עכשיו זה לא דעה, זה שקר. חשוב לומר את הדברים. כשאתה בא ואתה אומר שהאליטה מספר אחד סימנה וקבעה אותו כיד מספר אחד, זה... רגע, סליחה. אוקיי, בקיצור, הוא לא נותן לו לדבר. קורא לו שקרן. נזכיר רק זה באמת קולגה שלו, ובצורה ממש בריונית סותם לו את הפה. דורון, אני ראיתי את זה, ופשוט מקומם. תראי, קשה מאוד לצפות בזה.
ואני חושב שאת יודעת, זה לא שאבישי בן חיים אומר כאן, פורס כאן דעות כהניסטיות, או שהוא אומר שאני לא יודע מה, הוא מצדיק חס וחלילה את הטבח בסברה ושתילה, או שהוא אומר שצריך לגרש את הערבים מעבר לירדן, הוא בסך הכל מביע את דעתו. מה הסיפור? שהמון המון אנשים שותפים לה, כלומר, גם אם אתה לא מסכים, הוא בוודאי מבטא קול שנמצא בציבוריות הישראלית. תראי, אני חושב שהעניין עם אבישי בן חיים, שהוא פרשן מקרו, הוא בכלל יותר בקטע הסוציולוגי האקדמי, והם מסביבו הם פרשני מיקרו שהם רוטפים אחרי האירועים הקטנטנים, הוא בכלל לא, בכלל לא בליגה שלו, זה בכלל שני לבלים שונים לגמרי, הוא בכלל מפרשן תהליכים, והם מפרשנים אירועים, הם בכלל לא מבינים מה שהוא רוצה. אגב, אני חושב שהוא, תראי, במקרו אני יכול להתחבר לתיאוריה שלו, אני חושב שבמיקרו של משפט נתניהו, יש הרבה דברים במיקרו שקצת סותרים את התיאוריה הזאת, זה הרבה יותר מורכב, יש כאן המון דברים, אם היה זמן הייתי מפרט, אבל אני חושב שאת יודעת, הוא לא מביע כאן דעות כהניסטיות, הוא אומר לדעתו, עכשיו בקשר לברוך קרא, הייתי יכול להתחבר אליו, אם פעם אחת הייתי שומע אותו מבקר את בני האלים במערכת המשפט, הייתי יכול להתחבר אליו, אבל אם הוא יעשה את זה, לא יהיו לו הדלפות. שלא מצא שום פגם ושום רבב אף פעם בתחום שהוא מסקר, אז סליחה, אני לא מתחבר אליו. כן, עוד היה? ואני לא יכול להתחבר אליו. תראי, אני יכול לתת דוגמה אחת קטנטנה, שקרי את הסרט שהיה, אני אתן לה עוד היה לדבר, סליחה. כן, עוד היה. אני ממשיכה את המשפט שלך, אני אומרת שום פגם, עד כדי באמת כמעט הרצה לעתים, כשהוא ככה, הרעיון המפורסם שלו עם אהרון ברק, שאתה רואה שם מין איזו הרצה שהיא חרגה מעולם העיתונות, וגם באמת נזכרת פה את העניין הזה של אולי ככה יישור קו עם העלונים הכי קיצוניים, ובאמת אנחנו רואים שוב פעם את תמונת הציבוריות הישראלית הזאת, שבה יש צד אחד שמואשם בהסתה ובפילוג, ואומרים עליו שהוא מפלג, וזה נורא כמה שהוא מפלג, אבל עליו מותר להגיד הכל. זאת אומרת, נתניהו הוא המפלג, אבל עליו מותר להגיד כל דבר, ומותר גם אברמוביץ' במאמר שלו, נזף בגנץ ובמנדלבליט שהם קוראים לו ראש הממשלה. כבר כן. סליחה, צריך לקרוא אותו, הנאשם מספר אחת, או ביבי. זאת אומרת, ממש ירידה ככה נמוכה לגופו של עניין של... תסלחי לי, זה טקסטים של אביגדור אסטקין. המחנה הליברלי, שרוממות ככה האדם, ואין לו, לו שום סבלנות כן. לשמוע דעה מנוגדת. דורון אומר שזה טקסטים של אביגדור אסטקין, אני מסכימה איתך בעניין הזה. אני רוצה שנספיק ממש, שכל אחד יגיד לי משפט על העניין הבא, שלא קשור לנתניהו, וזה החסימות בפייסבוק. פייסבוק החליטה להוריד קבוצה של 10,000 חברים של מתנגדי קורונה, ואני מודה שהתלבטתי מה לחשוב על זה. מצד אחד הם מפיצים פייק ניוז על כל מיני אנשים שלכאורה נפטרו בגלל קורונה, שאני יודעת לפחות על מקרה אחד אישי מקרוב, שזה היה לא קשור לחלוטין לחיסון, והם אמרו שזה בגלל החיסון. אז הם הפיצו פייק ניוז. מצד שני, אני חושבת שזה, בעיניי זה מדרון חלקלק, מה שנקרא. עוד היה המשפט שלך, ואז דורון. זה, באמריקאית אומרים שחופש הביטוי מגיע עד למקום שבו בן אדם יכול להיעמד באמצע אולם תיאטרון עמוס קהל ולצעוק שריפה, שריפה. ואני חושבת שזה בדיוק מה שקורה פה. חופש הביטוי זה דבר מאוד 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 חשוב. אנחנו מאוד דבקים בו, באמת העניין של סתימת הפיות ברשתות החברותיות היא מאוד קשה, אבל כשזה מגיע למקום שבן אדם מסכן חיים של המון אנשים אחרים, אז צריך לשים לזה סוף, אין מה לעשות. אוקיי, דורון? תראי, אני בטוח שכל האנשים בקבוצה הזאת, אף אחד מהם הוא לא רופא, אלא אף אחד מהם אין ידע רפואי לפני שהוא מפרסם שם. עכשיו, מה שמדהים אותי בעיקר בטוויטר... יש גם רופאים שהם מפיצים כאלה. זה לא אומר, זה לא תעודת ביטוח. אני לא חושב שאנשים... אתה לא רוצה להתחסן, אל תתחסן. אתה לא יכול להביע דעה נחרצת בעניין הזה. אתה לא יכול להביע דעה נחרצת, כי אף אחד לא יכול לדעת עד הסוף מה קורה. אז אתה לא רוצה להתחסן, אל תתחסן. זה לא עניין של פוליטיקה שאתה יכול להביע את דעתך, וצריך שכל אחד יביע את דעתו, ואסור לפגוע בחופש הביטוי. עניין רפואי, האנשים שאני רואה, הם לא רופאים ואין להם שום הסמכה, והם מתנגדים לכל דבר, גם מתנגדים לחיסונים לילדים, והם מתנגדים לכל דבר,
ודווקא בקטע הזה, תראי, אני לא התחברתי לחסימה, לא של טראמפ ולא של מוחמד בקרי אפילו, אני התנגדתי לחסימה שלהם. בקטע הזה אני דווקא זורם. מעניין. אוקיי, דורון כהן, עוד היה קריש חזון, היה כיף לדבר איתכם בשעה זו של הלילה, שיהיה לכם לילה מצוין. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב, אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו, ועכשיו נאמר לילה טוב לדוקטור תומר בקלש, פסיכולוג וחוקר מוח. לילה טוב לך. לילה טוב, שלום שלום. וזימנו אותך בתור המומחה שלנו לדבר קצת על אי-ודאות. אנחנו בתקופה, כבר שנה, בסוג של אי-ודאות, ובימים האחרונים בכלל, במוצאי שבת כולנו היינו בטוחים שביום שלישי הילדים כבר בבתי הספר, אתמול נודע לנו שלא, עכשיו אנחנו יודעים אם זה יהיה ביום חמישי, וואו, מאוד מאוד קשה לתפקד בתקופת אי-ודאות. אנחנו רוצים את ההמלצות שלך. אז טוב, האמת שאנחנו חוגגים כבר שנה, שנה של יום הולדת לקורונה הזאת. נכון. נרים לחיים. כן, אז יותר מכל דבר המגפה הזו אופיינה ברמת אי-ודאות מאוד גבוהה, והמילה המחופשת ביותר בגוגל טרנדס בשנה האחרונה הייתה אי-ודאות. באמת? כן, ממש ככה. אנשים מחפשים ודאות בתקופת אי-ודאות, ומחפשים את זה כנראה בגוגל, יותר מבכל מקום אחר. אבל הסיבה שזה משותף לכולנו, הצורך הזה בוודאות, היא פשוט, הנה, אפילו הבאתי לכם מוח, כדי שקצת נדבר עליך, המוח הזה מכוות. כן. אז באמת, האופן שבו המוח שלנו מכוות, הוא מכוות באמצעות קשרים בין תאי הצו, כמו שאנחנו קוראים להם בעברית תקנית. והקשרים הללו נוצרים באמצעות שרשראות של סיבה ותוצאה. זאת אומרת, עוד נגיד, כשאני הייתי ילד וכשהייתי בוכה, אז בכיתי ואמא באה להאכיל אותי. ואז הבנתי שיש קשר בין סיבה לתוצאה. אני בוכה ואמא באה. אחר כך שגדלתי, אבא ואמא אמרו לי שאם אני אתאמץ בחיים ואוציא בגרות ואלך ללמוד, אז יצא ממני בן אדם. ואני לא יודע אם יצא ממני בן אדם, אבל זה בהחלט עזר. סביר, עזר. אז מה אתה אומר לנו בעצם, שהספק מחרסם בוודאות שלנו, ואז זה מערער אותנו, נכון? נכון, כי אנחנו כל הזמן צריכים לייצר שרשראות כאלה של סיבה ותוצאה, ופשוט מה שקרה בתקופת הקורונה זה שהשרשראות הללו פשוט נפרמו. אין קשר בין אם אני אצא מהבית לבין אם אני אכנס לסגר מחר בבוקר. אז מה זה עושה למוח? והדבר הוא נחר בעצם את כל המהות שלנו, בצורך כלל. אוקיי, אז מה זה עושה למוח? האמת היא שאנחנו יודעים מ-2013, ממחקר באוניברסיטת לונדון, שיותר משאנשים שונאים לקבל שוק חשמלי, הם שונאים לא לדעת אם הם הולכים לקבל את שוק חשמלי. אז הדבר הזה הוא מחליט את המוח שלנו לסטרס מאוד גדול. שמה לקחו שתי קבוצות של נבדקים, לקבוצה אחת אמרו ביום שלישי הבא אתם הולכים לקבל שוק חשמלי, ולקבוצה השנייה אמרו ביום שלישי הבא יש סיכוי של 50% תקבלו שוק חשמלי. והקבוצה שאמרו לה שיש סיכוי של 50% היו בסטרס הרבה יותר גבוה. וואו. והראו מדדים של לחץ באופן כללי. כלומר, אני מדמיינת את הדבר הזה, שאני המון זמן מחכה לחטוף את המכה, זה הרבה יותר במתח מאשר, בואי, אני אתן לך עכשיו מכה ונסיים עם זה. נכון, וכל הצופים שלנו כרגע יודעים שיותר משהם מפחדים להיות חולים בקורונה, הם מפחדים מהפחד. זאת אומרת, הם לא יודעים מה הולך לקרות איתם, והחוסר ידיעה הזו הוא מטלטל. אוקיי, דוקטור, אז מה עושים? אז מה שעושים זה מעניין. תראי, בעצם אנחנו רואים סביבנו אנשים שמגיבים נורא טוב לסביבת אי-ודאות, לעומתם אנשים מתפרקים בסביבת אי-ודאות. אוקיי. אז יש פסיכולוג בשם אריה קרוגלנסקי, שמדד בדיוק את הדבר הזה וחקר מה ההבדל בין אנשים שמגיבים טוב לאלו שמגיבים פחות טוב לסביבת אי-ודאות, והוא מצא 5 מבנים פסיכולוגיים שהם יכולים להיות המלצות לפעולה. הדבר הראשון שמבחין בין אנשים שמגיבים טוב לאי-ודאות לאנשים שמגיבים פחות טוב לאי-ודאות, זה הצורך בסדר. מסתבר שיש רמה אופטימלית של סדר, אנשים שהם מסודרים בחיים, מגיבים טוב לאי-ודאות, כי כשמתקשרים, הנה, ומחברים אותם לזום, ואני לא יודע זה, אני יודע שפה במגירה, אז כבר המצלמה, אני יודע שהכל במקום. והדבר הזה מרגיע אותם. אוקיי. אלא הוא שיש אנשים שמחורים לסדר עצמו. הסדר הפסיק לעבוד אצלהם, הם עובדים בסדר. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני שקרוגלנסקי מלמד אותנו, זה יש אנשים שיש להם צורך נורא גדול ביכולת ניבוי. זה בדיוק מה שדיברנו, על סיבה ותוצאה. כן. זאת אומרת, קרה לי דבר מסוים, ולכן קורה לי דבר אחר. קצת חשיבה קרמטית באיזשהו אופן, כן?
הדבר השלישי זה החלטיות. יש אנשים שנורא נורא טובים בלקבל החלטות. כן. פוליטיקאים לדוגמה, אנחנו בתקופה פוליטית, פוליטיקאים מכורים לקבלת החלטות. זה לא אומר שהם יודעים איך לעשות את זה, אבל בסדר, זה לשיחה אחרת. אבל נורא נהנים מזה, אני לדוגמה נורא לא נהנה מזה. אוקיי. יש אנשים שהם נורא טובים בלקבל החלטות וכאלה שפחות, אלה שיותר טובים בלקבל החלטות מגיבים יותר טוב בסביבת ובדעות. הדבר הרביעי זה עמימות, יכולת לקבל דברים שהם לא שחור או לבן, אלא משהו שהוא באמצע, מין אפור כזה. Mm-hmm. והדבר האחרון זה סגירות מחשבתית. יש אנשים שבכל ויכוח יודעים מי הוא הצד הצודק ומי הוא הצד הטועה. טוב, אני מרגישה שממש עשינו עכשיו הקדמה לשיחה, אבל היא עוד שנייה נגמרת. אז יש לנו שתי ברירות. אחד, לשלוח אנשים לאתר שלך שיש שם הרבה מידע בעניין הזה. ועכשיו תגיד לי, רק בשורה התחתונה, האם אפשר לשנות את זה? כלומר, אם נולדתי כזאת שמסוגלת לפעול בתנאי ודאות מצוין, ואם לא? אז אחד הדברים המקסימים בסיפור הזה, שאנחנו יודעים שהמוח שלנו, אחת התכונות שגילינו בשנים האחרונות, זה הגמישות של המוח שלנו. היכולת שלו לשנות את עצמו בהתאם להתנהגות שלו. זאת אומרת, זה נקרא נוירל פלסטיסיטי, גמישות מוחית. והעובדה שאנחנו משנים את ההתנהגות שלנו, בסופו של דבר, גם משנה את האופן שבו הדבר הזה, האורגניזם הזה, מתפקד, אז כן, התשובה היא כן, אנחנו יכולים להשתנות, אנחנו רוצים להשתנות, וכנראה שאנחנו צריכים להאמין שאם קלקלנו, חשוב מאוד שנאמין שאנחנו יכולים גם לתקן. בזה אני לגמרי מאמינה, ואתה יודע מה? אולי נקבע לנו עוד שיחה, נמשיך אותה מכאן, איך באמת מתקנים, אם נצליח לעשות את זה בחמש דקות של שיחת טלוויזיה, אז באמת שיחקת אותה. תודה רבה שהיית איתנו. דוקטור תומר בקלש, פסיכולוג וחוקר מוח, תודה רבה. וכרגיל, אנחנו לא הולכים לישון בלי פסוקו של יום, והלילה מצטרפת אלינו הדסה ססי, עורכת ומנהלת רשתות חברתיות. לילה טוב, שרה, מה שלומך? מצוין, לילה טוב, איזה פסוק בחרת לנו? אז הפסוק שהבאתי אותו, שהוא באמת לקוח מטקסט יפהפה ומאוד מאוד קשה לבחור, הפסוק שלקחתי הוא לחייו כערוגת הבוסם, מגדלות מרקחים, שפתותיו שושנים נוטפות מור עובר, שזה באמת טקסט סופר סופר רומנטי, ובמקור האהובה מספרת על האהוב שלה, למה היא כל כך מתרגשת ממנו, למה היא כל כך מצטערת שהוא הלך, והיא מביאה את הפסוק הזה, ומעבר לזה שזה פסוק מאוד, באמת מאוד רומנטי, אני חושבת שהיינו שמחים שיתארו אותנו ככה בעיני בני הזוג שלנו, אבל בעצם הפסוק הזה מובא בגמרא, ובגמרא מביאים אותו בהקשר אחר, מביאים אותו בהקשר שדיברנו עליו בשבת, שזה מתן תורה, ובעצם מה שאומרים שם זה, ככה רבי יהושע בן לוי אומר, מה הכוונה לחייו כערוגות הבוסם? בואו נסביר את המשפט הזה, והוא אומר שכל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא בהר סיני, כל העולם נתמלא בסמים, וכל פעם כשהגיע דיבר חדש, אז הקדוש ברוך הוא הביא רוח, הוציא הקדוש ברוך הוא רוח מאוצרותיו, והיה מעביר ראשון ראשון שנאמר, שפתותיו שושנים נוטפות מרובר. כלומר, כל דיברה שבעצם הגיע, הקדוש ברוך הוא הביא רוח והעביר את הריח של הבוסם הראשון, והביא את הריח של הבוסם הבא. עכשיו, אני חושבת שהמדרש הזה מאוד, מעבר לזה שזה באמת, זה מדויק מבחינת העובדה שזה עכשיו היה במדרש, וזה קשור לפרשה שדיברנו עליה, זה מאוד מדויק לנו, כי אם יש משהו שעכשיו כולנו מתעסקים בו, זה דיבור. ודיבור זה בעצם, אנחנו מדברים עכשיו על החרדים, ואנחנו מדברים על הלא דתיים, ויש לנו את הבחירות, ויש לנו את הקורונה, ויש לנו את הרצח הנורא שהיה עכשיו. ובאמת, אני חושבת שהמדרש הזה בא ואומר, הריח הזה, הקדוש ברוך הוא לא היה צריך אותו, זה לא, הקדוש ברוך הוא יש לו את כל הריחות בעולם, הקדוש ברוך הוא הביא את הריח הזה לטובת השומעים, לטובת עם ישראל, ואני חושבת שכשאנחנו מגיעים, יש לנו אחריות מסוימת כאנשים דתיים, כשאנחנו מגיעים ואנחנו עושים משהו, ואנחנו אומרים משהו בשם הדת, בשם הקדוש ברוך הוא בטח, צריך לשים לב שלדיבור שלנו יהיה ריח נעים, ריח זה משהו שאי אפשר, אי אפשר לשקר בו, אם זה ריח לא טוב, אם אנחנו מריחים ריח חמוץ, או אמאות מכירות את זה שמריחים ריח רקוב מהתיקים שכבר אנחנו מתגעגעים אליהם, כי הרבה זמן לא שלחנו אותם לבית ספר, אנחנו יודעים שזה ריח לא טוב, אבל ריח טוב זה משהו שהוא מאוד מדויק, שמים לב שיש ריח טוב. אז באמת לשים לב שהדיבור שלנו נושא ריח טוב, לשים לב, אם אנחנו באים בשם קנאה, בשם שנאה, בשם תאווה, בשם כל רגע שהוא לא אהבה, שהוא אחר מאהבה, השומע ישים לב. אז לשים לזה לב באמת, וסבא שלי, עליו השלום, זכר צדיק לברכה, הוא היה צדיק מאוד מאוד גדול, חכם ססי מהרצליה, ואחד המשפטים שהוא נהג לומר לנו המון פעמים, זה היה, הוא היה מביא מאיגרת הרמב"ן, והוא היה אומר, ראה בני שיהיו כל דבריך בנחת.
בנחת, מקסים. גם אם אנחנו לא מסכימים, פשוט לשים לב איך אנחנו מדברים, וזה באמת ביחסים מול בעל אישה, שזה מאוד מאוד רלוונטי עכשיו, וזה ביחסים של הקורונה, ובכל דבר, כי באמת הצד השני שם לב, ואם אני יכולה לסיים ולסגור את הרעיון הזה, אז כשהפרק היפה הזה שבו האהובה מתארת האהוב שלה נגמר, אז היא אומרת, חיכו ממתקים וכולו מחמדים. והיא אומרת, זה דודי וזה ראי בנות ירושלים. אז בתור בת לירושלים, אני פונה לכולנו, באמת, אנחנו עם, אנחנו אחים, זה, אנחנו לא מסכימים, גם בתוך הבית אחים לא מסכימים, אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים ללמוד להיות ראים, כי אנחנו כאן לעד, ואנחנו כולנו בני ירושלים. מקסים. ושנזכה להרגיש את הראות הזאת, כי אנחנו באמת באמת יכולים. אז הדסה, הדברים שלך היו להם גם ריח נפלא, וגם טעם נהדר, ובימי קורונה הצלחנו להרגיש גם את הטעם וגם את הריח, שזה עוד דבר מופלא. ואני מאחלת לך שתמשיכי, כמו שאת עושה ברשתות החברתיות, להביא דברים באמת מהיהדות ומהמקורות בכזה ריח מדויק ונכון. תודה רבה שהיית איתנו. לילה טוב. הדסה ססי, עורכת ומנהלת רשתות חברתיות. תודה גם לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה מצוין. להתראות.